מהי מחלה כרונית? למה מחלה כרונית חוזרת ואין לה פתרון? באמת התרופה המערבית לא יודעת איך לטפל בזה. הרבה אנשים שואלים את השאלה הזאת, והסיבה היא מאוד פשוטה. מחלה לא קונים לא במכולת ולא בסופר ולא בשוק. מחלה, הגוף יוצר אותה. בגוף יש כל הזמן תאים סרטניים, יש מלא וירוסים, המון חיידקים, והגוף יודע להתמודד עם הכל, מערכת החיסון מטפלת עם הכל. ברגע שיש סיבה תודעתית, שהגוף מחליט ליצור איזושהי מחלה או כאב, זה בגלל שהוא מגן עלינו מבחינת תודעה. וצריך להבין את זה, שהתודעה מנהלת את הגוף, כמו שהיא מנהלת את הדופק, את הלב, את מערכת החיסון, את הכליות, את מערכת העיכול, ככה היא מנהלת גם את הגוף בכל המערכות. לא יכול להיות שיקרה משהו בגוף בלי שנתקבלה החלטה תודעתית לעשות את הדבר הזה. כל מחלה כרונית אפשר לפתור, וברגע שמטפלים בשורש של הבעיה התודעתית שגורמת לזה, אז המחלה נעלמת, כי השורש שלה הוא שורש תודעתי. ואיך אנחנו מטפלים בבעיה התודעתית? אנחנו מטפלים בתרפיות הממדים, דרך התת מודע. יש לנו גישה לתת מודע, התת מודע מספר לנו מה קורה, וביחד עם המטופל עצמו אנחנו מגיעים לאירוע ולשורש הבעיה, שזה או רגש, או תחושה, או אמונה מסוימת שקרתה לו. היה איזשהו אירוע, קרה איזשהו טראומה מסוימת שהתודעה החליטה לגרום ולעשות את הבעיה הזאת. ברגע שאנחנו מגיעים אליה, ביחד עם המטופל, אנחנו יודעים לפרק את זה. והמחלה לא חוזרת, כי אין לגוף סיבה לייצר אותה מחדש, כי הבעיה התודעתית התפרקה.